צריכים לדעת, רבותיי, הלשון שלנו היא מרכז האדם. מרכז האדם מתחיל בפה שלו. מה מבדיל בין אדם לבהמה, והיא אדם לנפש חיה, אומר התרגום, לרוח ממללה. מדבר. בעל החיים הוא חי. אנחנו עלינו לדרגת מדבר. לא אומרים דרגת אדם. דומם, צומח, דצחם. דומם, צומח, חי, מדבר, גבוה ביותר מכולם. למה? אתה יכול לדבר, אתה יכול לתקשר, יש לך מוח, יש לך חשיבה. לא, לא, אל תגידו לי, יש גם טוקי מדבר. לא, טוקי לא מדבר. טוקי מחכה. כן. ואתה יכול לנהל טוקי, שיחה. מה שלומך? ברוך השם. נו, מה קורה? תגיד, הכל בסדר? כן. שקים מצוינים. אין דברים כאלה? בלבול המוח, זה נקרא לדבר. זה שהוא מחכה אותך, זה לא אומר, זה לא עשה ממנו מדבר. הוא מחכה את האדם, יפה מאוד. קדוש ברוך הוא, השתבח שמו והתעלה ליד, הצביע בטוקי, קטע שהוא יכול ומפליא. שריקות ומנגינות של הפלאפון, הוא משגע אותך. כן, יש. הקוף יכול לחכות את האדם גם בתנועות, בסדר. אדם קוף לא יהיה. וטוקי לא יהיה אדם. יש בני אדם שהם טוקים, זה כן. יש בני אדם שמתנהגים אולי כמו קופים, זה כן. קוף לא יהיה אדם לעולם ולא טוקי. אתה במדרגת מדבר, והצד החשוב שבאדם, זה המחשבה, זה המוח, זה הדיבור, והיא האדם, אמרתי לכם, אומר הרב חידה, הוא מותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל עוול. אומר הרב חידה, מה זה הוא מותר האדם מן הבהמה עין? עין, ראשי תיבות. אמירה, ידיעה, נשמה. אמירה, זה הדיבור שלך, זה אתה מעל הבהמה. ידיעה, זה המוח שלך, והנשמה שהשם נתן בקרבך, שמשכנה במוח. צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו נעלים ונחשבים. ולכן האדם צריך לדעת, הלו, למילה שלך יש משקל, למילה שלך יש ערך, אל תשקר. מה אתה משקר כדי לנסות למצוא חן בעיני מישהו? הרי עכשיו מצאת חן בעיניו כי הבטחת ערים וגבעות. אבל ברגע שלא תקיים, מה יקרה? כל מה שעשית ירד פלאים, לא רק שהוא כבר לא מעריך את מה שאמרת, הוא מסתכל לך כשקרן ורמאי. אז מה עשית? באת להתעדר בנוצות זרים שאין עליך, ובאמת אין לך הכוונה כזאת, אתם יודעים, יש כאלה... מה? אמרתי בלי נדר! כי יש כאלה שחושבים שבלי נדר זה כאילו איזו עטיפה לשקר. תגיד לי, מה, בלי נדר זה אומר שמותר לא לקיים?